בר דעת, הפודקאסט של אוניברסיטת בר אילן. אהלן אהלן, אתם ואתן על בר דעת, מבט אל האנושי, סדרה בת שבעה פרקים של התוכנית לפרשנות ותרבות באוניברסיטת בר אילן. בסדרת פרקים זו ננסה להבין את הרבדים העמוקים יותר של המציאות שלנו, דרך עולמות של מוסר, שפה, טכנולוגיה ועולם התופעות, והכל בגובה עיניים. והיום נדבר על איך עושים דברים ממילים. מצד אחד, מילים הם הבסיס לכל תקשורת ולכל פעולה שלנו בעולם, ומצד שני, יש יאמרו שזה פלא שאנו בכלל מבינים אחד את השני. אז בפרק הזה ננסה להבין איך בכלל נוצרת הבנה דרך המילים, אבל גם איך המילים שלנו פועלות במרחב הממשי ויוצרות מציאות. בנוסף, נבקש גם להבין מהו תפקידן של המילים במרחב האומנות, ואיך הן פועלות בשירות המציאות. בכדי לנוע בנבחי השפה, נמצאת איתנו היום דוקטור דורית למברגר, מרצה בכירה בתוכנית לפרשנות ותרבות. דורית מתמחה בחקר השפה ובמחקר בינתחומי של ספרות ופסיכואנליזה, בלשנות וספרות, והגותו של לוינס כמפתח למחקר אתי של הספרות. דורית הנחתה עד כה 60 דוקטורטים. שלום דורית. שלום אסף. וואו, <laughs> 60 דוקטורטים והכל בנושא שפה? ישירות או ובעקיפין, כן. וואו. אז דורית, ננסה להבין ככה בתור התחלה, מהו תפקידה של השפה בחיי היומיום של כולנו? איך זה ייתכן שקיים כזה מתח מובנה בשפה? מצד אחד זו פעולה הכי יומיומית שיש, ומצד שני מאוד זבוכה, עד כדי כך שזה פלא שאנחנו יכולים לתקשר אחד עם השני. אני רוצה ברשותך להתחיל בציטוט מפרויד, מייסד הפסיכואנליזה, ש... למרות שהוא ייסד שיטת טיפול פסיכולוגי, היו לו תובנות בלשניות שהחקירה אודותיהן טרם הוצתה, והוא אומר כך: המילים מתחילת בריאתן היו מקסם, ועד היום מתקיים במילה עוד הרבה מכוח קסמה לשעבר. בכוחן של מילים אדם יכול להשפיע אושר על חברו או להביאו לידי ייאוש. בכוחן של מילים המורה מעביר מידיעתו אל התלמידים. בכוחן של מילים הנואם משלהב את אספת מאזיניו וקובע את משפטם ואת אחרותיהם. מילים מחוללות היפעלויות, והרי הן האמצעי הכללי להשפעה שמשפיעים בני אדם איש על רעהו. פרויד בעצם... טומן פה את הזרע להבנה של אותו מתח שהזכרת, מכיוון שהוא פותח בטענה שהמילים היו מקסם, ועד היום מתקיים במילה עוד הרבה מכוח קסמה. זאת אומרת, יש משהו לא מפוענח בשימוש שלנו בשפה. אז עכשיו בואי נפרק קצת את הרעיונות שהצגת ונתחיל בשאלה הבסיסית, איך בכל זאת למדנו לתקשר? האם נולדנו עם היכולת הזאת לרכוש שפה? שני uh, חוקרי השפה המרכזיים במאה ה-20, נועם חומסקי, ארצות הברית, לודוויג ויטגנשטיין, וינה, ואז קיימברידג' אנגליה, טענו שילדים נולדים עם כשירות לשונית והם uh, מתחילים ללמוד באופן אינסטינקטיבי בעצם את השימוש בשפה, כאשר חומסקי טען שאי אפשר להסביר את השימוש הנובע והיצירתי של ילדים בשפה, אלא אם כן אנחנו נניח שהם נולדים מלכתחילה עם יכולת לשונית. וזה איזשהו בסיס משותף לכלל הילדים בעולם? זה בסיס משותף לכל הילדים בכל... תקופה בכל תרבות, בכל אזור גיאוגרפי שהם נולדים עם כשירות לשונית ומושפעים כמובן מהסביבה שלהם מבחינת קצב הלימוד, מבחינת רוחב השימוש בשפה, לצד העובדה שהם גם יכולים ליצור אינספור צירופים חדשים, ממלאי מוגבל של אותיות ושל כללים שעל פיהם השפה עובדת. ما, מה בכל זאת אז צריך שיקרה כדי שנבין לך את השני? השימוש בשפה הוא מאוד עשיר ומאוד מגוון. ובאופן בסיסי, הבסיס הפשוט ביותר וגם המורכב ביותר הוא בסיס של הסכמה. מכיוון שכל אחד מאיתנו יכול וחופשי לכאורה לקרוא לכל דבר איך שהוא רוצה. ולפעול ולהשתמש בשפה באיזה אופן שהוא רוצה, אבל השאלה היא מה הוא רוצה להשיג. ואם הוא רוצה להשיג משהו, החל מלקנות תפוחים אדומים במכולת, כמו שתיאר ויטגנשטיין, וימשך בפעולות יותר מורכבות, כמו למשל בצד השני של הקשת, להוריש את רכושו לילדיו, לצורך שתי הפעולות הללו, קניית תפוחים במכולת ו... הורשה. צריך פרוצדורה. צריך פרוצדורה. <coughs> צריך כללים מוסכמים בחברה שבה נעשית הפעולה הזו, ורק על פי הכללים הללו, הפעולה יכולה להצליח. אפילו, כן, כשילד הולך למכולת, הוא בעצם בתוך איזשהו כלל, בתוך איזושהי מוסכמה מסוימת, שכדי לקחת את הסוכריה, הוא יצטרך לשלם. כן, עוד לפני כן, כשהוא רואה כלב בדרך למכולת, ומצביע עליו ומזהה שהוא כלב, גם זו כבר פעולה. שהיא פעולה מוסכמת. אבל זה פעולה במילים? כן, כי בעברית הוא קורא לזה כלב, <אנגלית> באנגלית הוא יקרא לזה דוג, וכן הלאה וכן הלאה. זאת אומרת, בכל שפה שבמסגרתה אה, הוא פועל, הוא בעצם נתון לה, להחלטות קודמות של כל מיני סוגי כללים שנלמדו, שוב, חלקם באופן אינסטינקטיבי וחלקם באופן ישיר. מה זאת אומרת? הילד הלך ברחוב, ואביו הצביע על הכלב, ואמר לו, ראה איזה כלב, או הנה כלב. ואז הוא למד. ואז הוא למד. וזה ויטגישטיין קרא הגדרה מצביעה. על פניו, זה נראה שזה מאוד פשוט. יש חומרי גלם, יש מילים, ויש מוסכמות, כלומר תשתית. אז איך זה בכל זאת שפעולה כל כך בנאלית ואפילו אינסטינקטיבית היא כל כך מורכבת וקשה? אז התשובה פשוטה, בני אדם. בהחלט. <laughs> ובאופן קצת יותר מפורט, נשתמש בהבחנה שהציע ג'ון אוסטין, שעל שמו קרויה ההרצאה הזו איך עושים דברים עם מילים. שעוד, uh, ניגש, שעוד אליו ניגש אליו בהרחבה בהמשך. הוא אומר, יש שלושה מימדים, שלושה מצבים נפשיים שהם מצבים פרטיים, של, שהם בין האדם לבין עצמו. מחשבות, כוונות ורגשות. ומה שהאדם... חש בכל אחד מהמצבים הללו הוא בעצם תנאי להצלחה של הפעולה שאותה רוצה לבצע. מה זה אומר למשל? את הכוונות אני יכול להבין וגם את הרגשות, אבל מחשבות? <אז> אני אענה בשם ויטגנשטיין, שהשפה היא כלי החשיבה. כלומר, אנחנו לא יכולים לדבר על חשיבה, אלא בהסתמך על המנגנונים הלשוניים. זה מצד אחד. מצד שני, אנחנו כמובן... יכולים להסתיר את המחשבות שלנו, והרבה פעמים אנחנו עושים את זה גם באופן מכוון. Mm -hmm. למשל, בהקשר פוליטי, שניגע בו יותר מאוחר, אבל רק נצטט ציטוט אחד של אביגדור ליברמן, שאמר לשני הצדדים שמתבטאים בהקשר של עסקת החטופים, תשתקו. אל תשתפו אותנו במחשבות שלכם. <laughs> זאת אומרת, המחשבות, שמתורגמות כמובן למילים בתקשורת, יכולות להפריע. אה, לב... ביצוע עסקת החטופים. אז כעת שדיברנו על תשתית השפה, שבזכותה אנחנו יודעים לתקשר זה עם זו, וגם על האתגרים, בואי נתמקד באופן שבו המילים יוצרות פעולה בעולם. למשל, בעצם המילים האלה שאני אומר לך כעת, אני בעצם מזמין אותך לפעולה, לא? גם הזמין אותי לפעולה של הצגת מחולל המהפכה הגדולה ביותר בתולדות הפילוסופיה לשיטתו, ג'ון אוסטין, 1911 עד 1960, חוקר פילוסוף בריטי מאוקספורד, שטען שאנחנו בעצם צריכים להבחין בחיי היומיום שלנו בין מבעים שבהם אנחנו מתארים עובדות, השמש זרוע אחת. שבעה באוקטובר היה היום שבו וכולי, לבין מבעים שבאמצעותם אנחנו מבצעים פעולה בעולם, מבעים פרפורמטיביים. מה זאת אומרת מבצעים פעולה בעולם? אדם מחליט להוריש את רכושו לילדיו באופן לא שוויוני. החוק קובע שאם אדם לא משאיר צוואה, הרכוש מתחלק באופן שוויוני, אבל הוא מחליט מסיבותיו, הוא, להוריש את זה באופן לא שוויוני, והוא נפטר. והוא במילים האלה בעצם מחולל פעולה בעולם. אז בעצם, ברגע שיש הסכמה והמילים ברורות, ההצלחה של הפעולה מובטחת? ממש לא. יש שתי דוגמאות בולטות לזה. הראשונה היא בהקשר של ירושה, השנייה היא בהקשר של נישואים וגירושים. אלו שתי פרוצדורות שבתי המשפט עסוקים רבות בכישלונות הרבים להגיע בהם להסכמות. למשל, בהקשר של ירושה, קרה מקרה במדינת ישראל של אימא שהדירה את בנה ובעלה מהירושה, בית משפט מחוזי פסק שהצוואה קבילה, בית משפט עליון ביטל את הצוואה וקיבל את עמדתם של הבן וה, וה, והאב. <מח> וכאן נכנס המבט הפרשני, ואפשר לראות את השופטים במחוזי נותנים פרשנות אחת. והשופטים בעליון כנותנים כן פרשנות מנוגדת. כלומר, את אומרת ש... יש לנו חוק, <אח> חוק הירושה, יש לנו מקרה שבו גברת... מיצתה את הייעוד של חוק הירושה לפי פרשנות מסוימת שהוא לממש את רצונה של הנפטרת, אבל השופט חשב שרצונה של הנפטרת, השופט בעליון, שרצונה של הנפטרת פחות חשוב מאשר הרעיון לשיטתו של חוק הירושה של הורשה לשאירים. כלומר, הכשל כאן הוא עניין של פרשנות. כשל כאן הוא עניין של מחלוקת פרשנית של... בין השופטים. כן. אבל בואי נדבר באמת על עוד דוגמאות. השימוש במילים כפעולות בעולם מובילות בין היתר אולי גם אה, לטובת השפעה פוליטית וחברתית ולקביעת יחסי כוח. איזה דוגמאות מוכרות לנו נגיד מההיסטוריה המודרנית בנושאים הללו, כמו נאומים פוליטיים אולי או מניפסטים של תנועות חברתיות שיצרו שינוי משמעותי? בארץ ישראל קם העם היהודי, מגילת העצמאות, דוד בן גוריון, ש... ברבות השנים אנחנו לומדים שהוא כתב אותה בעיקר בעצמו, והנה עכשיו, בתקופה הנוכחית, התעורר מחדש הוויכוח האם היא רלוונטית או לא, ויכוח או, נא, כן, אה, קשה ביותר. מדוע? מכיוון ששוב, טקסט שרק מלווה פרוצדורה של הקמת מדינה שהיא בכלל כן מתחוללת באו"ם, זה לא שבן גוריון החליט להקים אה, מדינה, ללא אישור האו"ם הוא כמובן לא יכול היה לעשות את זה. והטקסט הזה נחשב לטקסט מכונן של הדמוקרטיה הישראלית, שהוא גם נתון לשלל פרשנויות, כי מדובר בו על חזון נביאי ישראל, ואז השאלה אם החזון הוא חזון מוסרי, או שהוא חזון שמעורבת בו איזושהי אוריינטציה תורנית דתית כזו או אחרת. נדמה לי שלאור העובדה שהשם של היושב במרומים לא מוזכר במגילה עצמה, אז הכיוון הוא באמת יותר לפרשנות של דמוקרטיה וברוח ערכי המוסר של היהדות, וכאן אנחנו מתקשרים לזה שהפעולת דיבור, למשל של כתיבה והכרזה של מגילת העצמאות, יכולות להיות גם פעולה אתית, ולא רק פעולה של פרוצדורה פוליטית. מה זה אומר בעצם, אם אנחנו ננסה רגע להיכנס למימד האתי של המילים, איך הן יכולות להוות פעולה מוסרית? הרי אני מדבר, אני לא עושה. הדברים מעידים על מגמה שאמורות להיות לה השלכות מעשיות. למשל, אם באתוס של מדינת ישראל, שמגילת העצמאות מייצגת אותו, אבל גם כמובן חוקי הכנסת. אם מדובר שם על שוויון, אז השוויון, שהוא ערך הומניסטי ממדרגה ראשונה, מחייב למשל הקצאת משאבים לפי הצורך, ולא לפי אה, דת, גזע, מין או לאום. יש בעיה כזאת במדינתנו היקרה בהקשרים שונים, כלומר, הוא לא בהכרח מיושם. אבל ברור שהחוק הזה של, של השוויון לשלוחותיו מייצר שלל סימני קריאה או שלל סימני שאלה לגבי המשמעות של הפעולות בעקבות החוק הזה. כמובן שהעניין האקוטי ביותר בימינו הוא העניין של שוויון בנטל. כלומר, שוויון אמור להיות לא רק שוויון בחלוקת משאבים של מים, חשמל וכולי, אלא גם שוויון של חובות. כלומר, המילים מסרטטות גבולות חברתיים ופוליטיים שבתוכם אנו פועלים בהתאם לאמונות וערכים שלנו, ויותר מזה אולי, נותנת לנו גם לגיטימציה לפעול באופן מסוים? בהחלט. יש פרשנויות שונות למגילת העצמאות, וכל חברה מהחברות במדינת ישראל, מנסחת את העמדה שלה אל מול הדרישות האתיות והאחרות שיש במגילת העצמאות. ואחת הדוגמאות המובהקות שרלוונטיות לימינו היא כמובן סביב ערך השוויון במסגרתו. כל... נערה ונער, כל אה, בחור ובחורה שמסיימים כיתה י"ב, נדרשים לשרת בצבא ההגנה לישראל. חלק מהאוכלוסייה במדינת ישראל פטור מזה מסיבות שונות, וקיים ויכוח סביב נושא השוויון בנטל, כיוון שכתוצאה מהפטור הגורף, ולא ניכנס עכשיו לשרשרת הנסיבות ההיסטוריות, יש... חוסר שוויון גורף ודרמטי שיוצר מתחים מאוד מאוד קשים ושלל <coughs> בעיות חברתיות ופוליטיות. ומה לגבי נגיד רמת הפרט על פרפורמטיביות אתית שלי אל מול חבריי? האם המילים שלי יש בהם מימד אתי? בהחלט. אם נשען על עמנואל לוינס, שהיה פילוסוף צרפתי שנפטר ב-1995, הוא טען שבעצם... בכל פעולת תקשורת שלנו, בכל פעולה שבה אנחנו מתייחסים אל האחר, אנחנו מחויבים ונדרשים להתנהל באופן אתי. כלומר, לגלות כלפיו אחריות וחמלה ורגישות, ואפילו דרש, דרישה מאוד מאוד אה, אה, גורפת, להקדים את האחר לנו. עכשיו, מעבר לכך, כל, בכל פעולה של תקשורת, אנחנו בעצם נדרשים לחשוב האם הקדמנו את האחר לעצמנו במענה שלנו. מה הכוונה? כלומר, לא מה מתחשט... הוזמנו לארוחת ערב, שלא מתחשט לנו ללכת אליה. אבל החברים שהזמינו אותנו, נורא נורא חשוב לנו שנהיה שם כדי לארח לחברה לזוג נוסף, וגם מסיבות נוספות. אבל זה לא בשפה. זה בוודאי בשפה, איך? הם מבקשים מאיתנו, קיבלתי וואטסאפ לפני עשר דקות <laughs> שהם מבקשים מאיתנו להגיע. והתלבטתי מה לענות, ואמרתי, טוב, אם אנחנו נלך לפי לוינס, אז מה שמעניין כרגע זה לא מה מתחשק לי לעשות, אלא מה ראוי שאני אעשה, או מה ייחשב כאיזשהו גילוי אחריות לטובת המרקם החברתי המסוים. אם נתחבר לקשר שבין uh, שפה ומוסר, ניכר שאחת הזירות הכי מילוליות בחיינו באות לידי ביטוי בספרות, בשירה ובתיאטרון. אלו בעצם ערוצים מבוססי מלל. ניתן לומר שהמילים במרחב האומנותי מהווים מרחב משלים למציאות שלנו, כמעין מדריך uh, לימוד להבנת המרחב האנושי? Uh, ספרות, שירה ותיאטרון... אלו שלושה תחומים שיכולים בהחלט להשלים ולהשאיר את הפעולה האתית. ואם ניקח מלווינס משפט שהוא מצטט הרבה מדוסטויבסקי, כולם אשמים ואני יותר מכולם. ואחת הדוגמאות של לוינס, שיש לו יחס אמביוולנטי לספרות, אבל לא ניכנס לזה כאן, אחת הדוגמאות החיוביות היא של עגנון. כשלוינס מתאר את המהלך של עגנון, בתיאור והחייאת העיירה היהודית שחרבה בשואה. ובעצם הנצחה של אותם יהודים שהושמדו ועבדו. עכשיו, עגנון לא אומר ישירות, אני באתי לעולם הזה כדי להנציח את הנספים בשואה. הוא עושה את זה דרך ספרות, בדרך עקיפה, בדרכו הגאונית. עכשיו, לוינס לא מתפעל מלשונו הגאונית כמו מתחושת האשמה של לוינס, שניצל מהשואה. ובהמשך לה הוא בעצם מכונן יצירות מופת שעושות את הפעולה האתית הז... הזו, שאומרת אנחנו זוכרים את מה שהיה שם ואנחנו מנציחים ומחיים ולומדים מהתרבות שהייתה שם, רחוקה ככל שתהא מאיתנו, כי אנחנו חייבים משהו לזיכרון היהודי. כלומר בעצם הספרות מאפשרת לנו... להתבונן בחיינו מתוך מרחק מסוים, להיות יותר אולי פתוחים לביקורת עצמית? ספרות יכולה לאפשר לנו כל מיני מהלכים אתיים. ניקח דוגמה הפוכה, קיצונית, אה, לעומת עגנון, אז מחזות של חנוך לוין, כולם רוצים לחיות. אה, הכותרת הזו... מכיר קצת את העבודות שלו. כן, אני מנחה עכשיו דוקטורט על חנוך לוין, ואנחנו מדברים על העניין הזה, שחנוך לוין נחשב לכאורה למי שמפרק את האתיקה, למי שאין אצלו שום ערך שעל פיו אנו חיים. אבל אתה שאלת איך יצירת אומנות, או איך יצירת תיאטרון מעוררת אותנו לחשוב על היבט אתי. והשאלה, בעבור מה אנחנו מוכנים למות, ועבור מי אנחנו אה, אה, מוכנים למות. והתשובה המאוד מאוד בוטה של חנוך לוין בעבור אף אחד ושום דבר, זהו מהלך אומנותי ספרותי שמטלטל אותנו, שלוקח אותנו לקצה המודעות שלנו ובאמת מכריח אותנו, מי שמתייחס ברצינות. Uh, לטקסט הספרותי, מכריח אותנו לענות לעצמנו על השאלה עבור מי אנחנו מוכנים להקריב. כלומר, מה המדרג האתי שלנו והאם החיים שלנו חשובים יותר מכל. כלומר, יכול להיות יוצר שהוא לכאורה... חסר תודעה אתית, או, או מפרק כל עקרון אתי באשר הוא, שדווקא מעורר לחשיבה אתית יותר מאשר חושב או יוצר מוסרני, מטיף, שמכוון אותנו למה לחשוב, ודוגמאות רעות אני לא רוצה לתת, רק דוגמאות מוצלחות. אז אנחנו מדברים על תפקידן של המילים במרחב האומנות כבעצם מרחב משלים, אבל לא הכרחי. או שמא את אומרת, הספרות היא הכרחית כדי... שנוכל גם להתנהל בצורה נכונה וטובה יותר בחיינו. עקרונית, בן אדם בוחר את המרחבים החשובים לו. ו... והתפיסה האישית שלי היא שככל שנכיר יותר מרחבים, אנחנו נהיה אנשים מורכבים יותר וחושבים יותר, ולכן כדאי לכל אחד מאיתנו להתמצא בתחום המשפט, להכיר קצת מהלכים משפטיים ומהלכים פסיכואנליטיים וגם יצירות ספרות. ולצערי הרב, אפשר לומר שמעמדם של היוצרים במדינת ישראל הולך ויורד. אבל עדיין אפשר לראות בעיתון של סוף השבוע, דיברנו על ספרות עגנון, על תיאטרון חנוך לוין, אז אפשר לראות את המשורר הלאומי המודרני, אחרי ביאליק יהודה עמיחי, שכעת מציינים בשלל אירועים 100 שנה להולדתו, הוא נולד ב-1924. ואנחנו מאה שנה לאחר שיהודה עמיחי, המשורר החשוב והמתורגם ביותר, צריך לומר, פעל. והספר האחרון שלו, פתוח, סגור, פתוח, הוא ספר שבכותרת שלו, שוב, זה עניין של פרשנות, אבל לצד ההבנה המילולית שלפיה אנחנו מתחילים עם אין ספור אפשרויות. של מצבים, של מהלכים, של פרשנויות. אנחנו מתכנסים לפרשנות מסוימת שאנחנו צריכים לבצע פעולה מסוימת כי אחרת היא לא תתבצע. ואז, לאחר שביצענו את הפעולה, שוב נפתחות שלל אפשרויות פרשנות. עכשיו, למה זה אתי? זה אתי במיוחד בתקופה הזו, שבה מצב הרוח הלאומי הוא מאוד פטליסטי. אבל בדיוק בזמן שבו אנחנו מדברים, בכל זאת, בלינקן מדלג, והמצרים פועלים, והקטרים פועלים, וישראל שולחת את הנציגות שלה, וחמאס שולח את הנציגות שלו, והסיכוי היחיד להטבת המצב הוא לעשות דברים עם מילים, דהיינו להגיע להסכמה. כלומר, התחלנו מאיזשהו נושא אזוטרי אקדמי שלומדים בתוכנית מסוימת, ועברנו ואנחנו מסיימים. בכך שבעצם המצב שאפשר לומר שהוא מעסיק הרבה מאוד בני אדם בעולם עכשיו, בלשון המעטה, וניתן לחולל הרבה מאוד שינויים פוליטיים ברמה בינלאומית, כן? המצב הזה בעצם יכול להתקדם באופן חיובי וגם באופן שלילי. כלומר, גם להצליח וגם לה... המשא ומתן יכול גם להצליח וגם להיכשל באמצעות מילים. הם פועלים רק באמצעות המטריה הזו. המטריה אל המילולית. המטריה המילולית על כל מישוריה. וואו. כן. אז דורית, באמת הצלחת להבהיר, לפחות לי, את החשיבות המכרעת של מילים בעולם, המילים במציאות. עם המסר הזה של חשיבות השפה, וגם האחריות, יש לומר, כפי שציינת, אנחנו נסיים את הפרק הזה. אז תודה רבה לדוקטור דורית למברגר מהתוכנית לפרשנות בתרבות. תודה רבה, ואני מקווה שכל הגורמים המעורבים ישתמשו במיטב מילותיהם כדי להביא את החטופים ולפתור את המצב הקשה שאנחנו נמצאים בו. ותודה לכם ולכן על ההאזנה. ניפגש בפרק הבא של הסדרה, מבט אל האנושי, שבעה פרקים של התוכנית ללימודי פרשנות ותרבות, שתשודר כאן בוורדעת. שלום ולהתראות. תודה שהאזנתם לבר דעת. מיטב המרצים והחוקרים של בר אילן בחרו עבורכם את הנושאים המסקרנים ביותר מתחום התמחותם. התוצאה, ספריית פודקאסטים משובחת שכולה זמינה לרשותכם. בר אילן, משפיעים על המחר היום. ערכה והפיקה שי קלורט. תודה על ההאזנה.